En vrai. Radar. 9 o'clock. Searching. Radar. 8 o'clock. Searching. Amir, شماعة؟ شماعة اوتي؟ انا شماعة اخرى. طب ما لو ده ما بايا ما راديو اسارت انت شماعة اوتي؟ انا شماعة اخرى وديد. اه اوكي انت لا شماعة اوتي؟ انت لا شماعة اوتي؟ شليلي لا شماعة עכשיו אני מדבר 267 אתה שומע? כן, 267 אני שומע. באינטרקום לא? אינטרקום לא. עכשיו אני מדבר 1, 2, 3, 4. לא שמעת עכשיו? אני רואה שאתה מדבר אבל לא שומע אותך. תנסה לשנות הווליום שם, יש שם ווליום ב... איפה? במסוק? כן. במסוק? כן. נחשוב איפה זה נמצא. צד ימין, כזה מלא מחוגים. מלא בוררים כאלה בצד ימין. יש לך מושג איפה נמצא הווליום? צד ימין, מלא בוררים. אה, אוקיי. כולם על המקסימום. שאתה שומע פה, אז אני סוגר את ה... אני סוגר את ה-SRS, נראה, יש לו בעיה. מישהו יכול לשדר ב-SRS, לעשות בדיקה, להודד? לא, אותך אני שומע ב-267. איך אני משנה? הוא לא מקבל 2615. אני כותב 2615. מה אני... אין... תנסה... שיטה אחרת, אני יודע. לא, אני מתכוון איך כותבים בזה. במסוק אני כותב מנואל ואני מדפיס 265 2615 אז הוא לא מקבל את זה. יש נקודה מתחת לשבע. יפה. זה אוקיי, זו הבעיה, הבנתי.
עודד, יש מטוס משמאל שלנו. אוקיי, אני עסוק, הייתי זוק. Radar, 3 o'clock, tracking. אמיר, שומע? אתה שומע אותי? כן. אתה יכול לשדר ב-VHF? אני מדבר ב-VHF. טוב, יש משהו מות... וב-SRS? יש פשוט מטוס נועל עליי מה-6. אני מנסה לחבור לכוח שלנו. אוקיי. בסדר. שים לב, פה ישתבש הכל, אז אני סוגר את ה-SRS ופותח אותו עוד פעם, לא יודע, הוא לא, הוא מזייף במספרים, אוקיי? טוב. מי האסקורט של וורולף? נראה לי ניר. מה זה? וורולף, אני חושב שזה הם, זה לא? על איזה תדר אתם? אתם ברחתם משתיים. אנחנו, ג'ובה, תמכנו על 261. לא נקודה 5. 261.5, 261.5. אז אתם לא נמצאים שם, אני רואה רק אדם אחד. יכול להיות? יש נעילות מאחורינו, אני מנסה ללכת לצד השני של האי. זה לא עוזר, הוא מזייף פה, אז נעזוב את זה ככה. בואו נמשיך במשימה. אני מחמש. אמרת שאתה טס מערבה. אני רואה שאתה טס מזרח. אמרתי לך, יש לנו 6, אז אני מחליף כיוון.
user was moved to your channel. שומע אותי פה? תעמוד קרוב לטנקים. בצד ימין אתה בקרוב לטנקים, תיזהר. אתה טס דרומה מדי, אז תתרחק מהחוף. אוקיי. אני עשיתי מפה עם איומים, אז כדאי שתעשה גם. כן, שכחתי באמת. היחידות נמצאות בדיוק בקו הזה. יחידות האויב שהגענו. אוקיי. מאשר חוזר חזרה. אנחנו חייבים לתקוף אותם. הם כבר מתקדמים צפונה. אם אני אסתובב פה זה טוב? כן. נראה בסדר. בואו נתחיל לזהות אותה. יאה, זה בהצלחה. אני בחוץ. נפגעתי. ממה? אבישי, למה אתה לא על 261.5? הייתי איתכם על 261.5. אוקיי, למה אתה בחוץ? מטוס פגע בי עכשיו, בדרך ל-Waypoint 1. מה, אלה הבנתי, יש אדומים? כן, כמויות. טוב, אז בוא נלך הנה. זו נפילה אחת? אני מסתובב עוד. בסדר, אני עדיין מחפש. תתייצב אז... עוד פעם תפנה לאי. תגיד לי כמה אני רחוק מהאי, שאני אדע... אתה מקבל את כולם ב-261.5, אני לא יכול להתקלקל ל-SRF. תשאל אותם לגבי 29 אני רואה יש פה, בדרום. חמש עשרה. מישהו מחפה אותי? שמיים שלי. עכשיו בסדר. מאוד קשה לשמוע אותך. אני בגובה 16, 25 מייל מ-TNN. מישהו מחפה אותי? מה אתם אומרים, אני אעלה בקר? אמרנו בדרך ל-TNN. נשמע טוב. אוקיי, אני איבדתי אותו. אמיר, אתה מסתובב? אני מרגיש קרוב מדי. מה זה תדר 261 מגדל? או... תישאר 261.5, אין תדר אחר, שם כולם, בסדר? קיבלתי. אוקיי, אני מסתובב.
o'clock. Tracking. אוקיי, בוא נראה. משהו נפל מ-S, אמן. יש 18 שומעים? אמיר מזהה נפילה מאזור סייפן. רדאר, 11 o'clock, searching. מטוסים מעל סייפן. כובע נמוך. יכול להיות הגובה מפריע לנו. אמיר, אתה שומע אותי? אני שומע אותך. אני שומע, כן. לא, אמיר לא שומע אותי. מאיזה ערוץ אתה מדבר? 121. רדאר, 10 o'clock. אתה לא שומע, כן? אצלי זה 121-065, שנייה, כן. נכון, 06, אני לא יודע למה הוא קופץ ל-06. איך אתה מסביר את זה? הוא לא עובד עם האפאצ' הזה. כנראה זה יש פה בעיה לא רק שלי. טוב, תתייצב קודם כל, ואחרי זה תדפל. מי יורה עלינו? וואו. שומע אותי עודד?
שומע אותי? בוא נדבר ב-TeamSpeak, כי לא יודע, אתה לא שומע אותי, אני לא שומע אותך. אתה אצלך רשום 121.005 ב-SRS? לא, 10.10. אתה מבין? יש פה בלגן גדול אצלך, אתה רואה שזה לא עובד יחד עם האפאצ'י. אז פה משהו התקלקל באפאצ'י או ב-SRS? עזוב את זה, בואו נתרגל ב-TeamSpeak. עזבתי, עזבתי, קצת, רק אני מציין עובדה. כן. בואו נדבר ב-TeamSpeak וזהו. רציתי להגיד לך שבו מדרום, כי אי אפשר לעשות פה שום דבר. הכל פה... איך עכשיו? אני פשוט ירו עלינו מה... ראיתי. אבל אני לא רואה שום דבר, חבל הזמן פה. הכל בתוך יערות, אולי יש איזה... תסתכל עכשיו. אני מסתכל. מולנו, ממש קדימה. כי משם ירו עלינו בערך פחות או יותר. אתה מסתכל לימיני. אתה לא מסתכל ישר, שים לב. אוקיי, אני מסתכל, אוקיי, אני אזוז קצת צפונה. עוד. ותשים טיבי, אל תשים פלירה. אני אשים טיווי, אבל זה הכל חשוך, אורן. בואו אני אשים טיווי. תסתכל על ה... אתה רואה מה אני רואה? אני לא רואה פה כהה, אי אפשר לעשות בטיווי לעשות יותר בהיר, אי אפשר, אני לא יודע למה זה לא הולך. כן, על מה תסתכל? למעלה יש לך מפסק, תשים על די, אולי זה יעבוד יותר חזק. אוקיי. יש night and day, יש day. שמתי day. השתנה? לא משתנה כלום. לא משפיע, לא צריך לעבוד פה על הפעם, צריכים עוד לעבוד על המכשיר הזה פה. האמת מאוד חשוך, אני לא רואה כלום פה. היה פה white hot, black hot, קיים עוד דבר כזה, אני זוכר שהיה משהו. זה לא יעזור. אוקיי. בוא תעשה סיבוב כמו שאז רצית. תסתכל ימינה, תסתכל ימינה, יש הרבה ירי. אוקיי. אוקיי, אני רואה... איפה שאני מסתכל, קדימה. אני לא יודע איפה אתה מסתכל. תחזור למרכז של ה... של ה... נעף של המסור. קודם, אתה מסתכל שמאלה, אתה לא שם לב? אני שם לב מצוין. אוקיי, אם אני אלך ימינה, בסדר. זה... תנסה לחזור לפליר, כי אתה בזום מין יותר מדי. הנה פה תעצור, אתה רואה משהו קדימה? תסתכל את זום מין למעלה. הנה, מה זה למטה? מה זה? אוקיי, בוא נראה. תעשה טיווי. TV. הנה, BMP. אוקיי, אני אצף את המסוק. יפה. אוקיי, בוא נטפל בו. טווח בסדר. משגר. יציב. משגר. אייפל
טוב, ספלאש. יפה מאוד. אני אמין עליו, ראיתי עוד אחד. בוא נראה אם יש משהו אחר. תצא מ... כן. ימינה, ימינה. ביג גייז, שלישיית סיכוי 33, 026-42 מייל. גובה... בדיוק. 1000-14. מתפרסים פשוט. רייפל. ג'ובט וווירוולף, אתם יכולים להתהפך עליהם ולנסות להשיג שליטה אווירית על השטח של הספינות. ירי מהאי לכיוון השען הדרום. אוקיי, תסתובב עליהם לעזר של אוויר אוויר מצפון. שים את הליין אוף סייד של... אבישי בשנית? עליי, על PHS. אתה פנוי לאוויר אוויר. האקוויזישן. בסדר. שלילי קצר בדלק. הולך להתחמש. אוקיי. אקוויזישן פיילוט, עשית? אבישי, אם אתה יכול להזניק את הכוח של ניר להגן על... הנה, יש ים, כן, הוא בדיוק פה. שלא מצליחים להיכנס לתקיפה. וואי, ירי פה מהים, מה זה? אה, לא, לא, זה אתה, אוקיי, פלארי. ניר, 0072 מייל, סיכוי 33, גובה 6. זה כבר שדה תעופה. יש שם מטרות, תקל. חם. 0-0-5-17 מייל, גובה 6. בשדה עצמו, אמור להיות. כן. כרגע הוא מבודד. אל תסתכל על השן, זה צורף לך את התמונה. אוקיי. נעשה טיווי קצת. הנה, מה זה ימין? זה... הנה, ימין, ימין. לא, לא כזה ימין. ממש טיפה, משמאל השן. כן, כן, בואו נראה קרוב. מסעית. בסדר, יאללה, תן. ניר, יש פגיעה. הוא נפל. ניר וביג איי, זה... החל מ-38 מייל מצפון, החל מ-30 מייל מצפון יש קבוצת סוכוי 33 שמתקדמת לעברכם. ביג איי, זה הקרוב ביותר, הוא 004, 22 מייל, גובה 2500. מיד אחריו 007, 24 מייל, גובה 4700. אבישי, אתה בקרקע? קדימה, לא יודע. אמתן שנייה, אני מחליף לך תדר. פגע, ליד. ליד? אבל אחרי שעה? מה זה? טוב. אוקיי. ירי, ירי, תיזהר, אל תתקרב. 10 o'clock, searching. תחליף קוד לייזר. אוקיי, אני אחליף. אתה יודע לעשות את זה מהר? כן, כמה שיותר מהר. לא, לא חייב מהר מהר. כן. Radar, 10 o'clock,
שכחתי, אני לא יכול. אני אעשה, אני אעשה. תעשה אתה. עשית בסדר. אוקיי. אני את זה לא מתבטא אצלי מעניין. טוב, לא משנה. בוא נמשיך. משתולל קצת. אוקיי, תצפתי קצת. איך עכשיו, בסדר? אתה רואה דברים? סביר. חצי, לא יודע, דרק הזה, למה כהה. מה, איזה שעה עכשיו, אני לא יודע בכלל. אבל... זה לא לילה. בוקר. בוקר, אוקיי. כיוון אחר אולי. תעשה יותר זום אאוט, שיהיה לך יותר נוח. תראה מה אני רואה בזום אאוט. חושך מצרים, מה אני יכול לראות? אני הולך לפי המפה, אני לא רואה איפה זורק הלייזר. את השדה תעופה. אוקיי. רדאר, 7 o'clock, searching, 2 o'clock, searching. רדאר, 7 o'clock, searching. אוקיי, מצאת את השדה תעופה. עכשיו אני מחפש פה מטרות. אוקיי, מצאתי את המסעית עוד פעם, בואו... או, התייצב! רגע, רגע. אוקיי. מקבל התרעות תיארי ואני לא לוקח סיכון, אני פשוט זז קצת. בסדר גמור. איפה אתה מקבל התראות דרך אגב? ב-RWR שלו. אוקיי. ננסה עכשיו? איפה אני מלביש RWR בתוך המפה אפשר? יש כבר. יש כבר, טוב. אני לא רואה פה התראות ירי, בסדר. אוקיי. בסדר, תגיד לי מתי התייצבת. או סוף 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 קצת בוקר. כן. הראייה קצת יותר. אתה יכול לעלות יותר גובה, אני לא יכול לראות פה כלום. גובה נמוך כזה. אפשר? אוקיי. כי היא פשוט מוסתר, הג'ונגל. מסתיר את כל המסלול. תסתכל למקומות אחרים, יש השען משמאל, שעה 2 כזה, איך? 10? אוקיי. אני שם את האף לשם. ראיתי משם ירי חזק.
טוב, אני הולך שמאלה, אני אראה. כרגע הספינה שנמצאת 009 מבולזאי, 197 מייל. כיוון מערב כנראה. מאוישת על ידי יובל. אני קלית עוד הולך על שדה תעופה, לא רואה כלום. אי אפשר לתקוף את הספינה הזאת עד שלא ירסקו אותה. או, הנה, אתה המסעית. זה, נו, נמל, תסתכל על הנמל משמאל. ספינה חסרת הגנה נמצאת... מה לעשות? 325 מבולזאי. 290, תסתכל על הנמל. אוקיי. זה ממש על הים. שמאלה, הרבה שמאלה. עוד, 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 עוד. עוד, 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 עוד מלא. כן, ראה על מה אתה מדבר, אני הולך לים. עוד, עוד, עוד. עוד, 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 עוד. אז למטה טיפה? עוד, עוד. כן, אני מסתכל על המטה. לא, עוד שמאלה, עוד שמאלה, עוד, עוד, עוד. בים אתה רוצה? נראה, איפה? פה? אוקיי. כן. ניר, בי גייז, מי קילו, הדנטר, יובל ויפציקה. מעניין, הכוחות שלנו. על סוחוי 33, כרגע עושים פלנק לכיוון 270. הם נראה שהם רוצים גם להתקדם להגנה על הספינה השנייה. אז חשבתי, יש פה חייל, חבל להרים על הפתיל. לא, לא, זה 18, להוריד אותו. כן, להוריד אותו? רחוק מדי. באמת? רגע, אולי הייתי לא במזח. התקדם. תנעל יותר קרוב, תראה שאתה מתחיל לקבל מרחק. תלזר כאילו, תעשה לזירה יותר קרוב. כן, כן. עדיין רחוק. בוא נראה משהו אחר, זה עוד רחוק, בוא נראה בה, אני בודק משהו על המזח. רדאר, 10 o'clock, tracking. שומע. יש פה ספינת יכטה קטנה, אבל אני חושב שזה לא מטרה. שומעים אותי? בסדר, נשאר על החייל, בסדר. מי קורא? מגדל, אבישי. איך עכשיו? רחוק עדיין. נעשה עכשיו? רחוק עדיין? לא, ראיתי מספר... רייפל. אוף, זה קו. בסדר. זה גם מטרה, טוב. בואו נחפש משהו אחר. ניקוס שומע? תסתכל באי מימין, בעיר.
ימינה. הסתכלתי בעיר, לא ראיתי עוד כלום. הנה, מה זה ימינה? סתכל, סתכל ימינה, ממש משמאל העשן. הנה ימינה עוד טיפה. גם זה, גם זה. אני רואה, הנה, למטה יש לך, למעלה יש לך, אתה לא רואה את זה? אוקיי, בוא נראה. אתה לא רואה את המטרה? נשמע איתך, נשמע איתך. לא רואה. תסתכל למטה. רד למטה. לא, למעלה. מבנה של סיפורי 33, ויף, צ'יטה ויובל, נמצאים 48 מעל מכם. ימינה. כיוון 043, גובה 27, 28, סרוגה. תסתכל זום אאוט, ראיתי עוד 2. למעלה יש אחד, ימינה. כיוונכם חמים אליכם, 044, 48 מייל, גובה 27. עוד למעלה. ימינה. גם שרוף. זה שרוף. שמאלה, שמאלה. ה-F16 הולכים להתחמש. שמאלה, משמאלה עשן. עוד, עוד, עוד. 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 פה ראיתי, גם שרוף. נראה, עשה הכל פה. אוקיי. תעשה זום אאוט שאני אראה יותר טוב, אני פשוט לא רואה. מה הוא צועק? בוא נלך לאורך החוף המערבי, נראה לי אולי יש לנו אפשרות לראות משהו. תיקח עכשיו 270, כן? לא להיכנס לתוך האי. לא, אני עדיין אסתכל עליי. אתה חושב יש משהו עוד בנמל הזה? אולי באזור. תסתכל לי עדיין, אני אגיד לך מה אני רואה. אוקיי, לא יודע. לא, ימין, צד שני. כן, פה על המזח כבר אין כלום. יש לי דרות הממה. מה זה? אתה עושה זומים? שרוף. זה השרוף, אוקיי. ימינה. אני סורק, גם. יוצא את זה מהנמל נראה לי. רואה וולף 1-4 שומע? עוד ימינה. תנסה בפליר רגע לעשות. אוקיי. אלוהים. קצת יותר זום? קצת פחות? משהו באמצע? כן, ככה. הנה למטה, מה זה למטה? שמאל. מה אתה רואה? הכל חשוך, מה אתה רואה? ראיתי איזה נקודה. אוקיי, בוא נראה עכשיו טיבי. לא, לא שם. באזור. איפה? שמאלה, ימינה? שמאלה? שמאלה, למטה, למטה. יש כזה קר חטייר? פה אתה רואה קרחת? איפה שיש קר חטייר, היה למטה ממך השנייה. עוד יותר למטה. שנייה, עצור. כן, למטה, למטה. עוד למטה. עוד. שמאלה. שמאלה. היה פה קרה, היה פה איזה משהו שדבר. אלוהים אדירים, איך אתה רואה? תכף, בוא תן לי לראות. עכשיו אני כבר לא רואה אותו. שמאלה. כאן בערך. ממש בקצה, בחלק התחתון של הקרה אחת. נעלם לי אבל. מה התדר של סטינגר, אתם יודעים? אתה רוצה לעלות קצת גבוה? אני אעלה גבוה אצלו. תאסף לי. פה הוא מראה... זה הוא מראה פה יחידה. תאסף לי. אוקיי, אני רואה אותה עכשיו, שמאלה. עוד. עוד. זהו. למטה. עכשיו כאן בערך. אה, זה, אני רואה משהו, אוקיי, תן לי לראות. למטה מ... כן. בעבור. נכון, קשה. זה כזה שרואה, פגזים. כן, כן, הוא כבר לא יראה. אני אמצא לך טוב. רייפל. רייפל. השדה הוא בחלק הצפוני של רוטה, אתה זוכר? מה זה? ירגע!
איפה הפגז הלך? תן לו כמה שניות. ניתן לו עוד, אבל תהלך, כי אני אעבד אותו. הוא משתולל לי, מה אני אעשה? וואי, אוי, אוי, זהו. אני כפר בדלק. צמח, הלך. חכה, חכה, תילגי. הוא כבר לא יגיע, כי הלייזר כבר לא תופס. ניר מאוסקר, אני שומע? יותר גבוה היית צריך. מחליק לי, אני לא מבין מה... אה, כי אני מהיר? או, מה זה? תיזהר, תיזהר, טייפון. ניר מאוסקר? למי אתה קורא? זה ניר? מה זה? חיובי, ניר, אם אתם יכולים לסייע לוורוולף אחד שנמצאים צפון מערבה... לאט לאט. זה שלהם שלושה אבינים, הם תקיפה של הסתירות. אה, יכול להיות שזה אוטופלט, אנחנו כרגע נוחתים קצרים מאוד בדלק ברוטה להתחמש ונבוא לעזור. אני יודע, יש לי במפה הסימון שלו. אז אני עכשיו אמנע אותו, בדיוק את היחידה הזו. אז אני קשר המסלול, קשר הנדחה, אני נשאר צפוני, תן לך ללחות. אני בינתיים לא נוחת, הוא נוחת כיוון מזרח. תשים פליר, אני אראה אותה. רק תהיה גבוה, רק תהיה, זאת הבעיה, תהיה גבוה. הוא נוחת כיוון מזרח, הוא מהפכה ספיינל. אני מעל השדה בימנית, שומר גובה 7. זה בדיוק על הציור. תצליח, ערן. תעשה פליר שאני אראה אותה. אוקיי. כשרן איתך אני נמצא מזרחי, מערבית, מתקן מזרחית לשדה. לא רואה מפה, תעשה זום אאוט טיפה. הנה הוא צד ימין. ראיתי אותו, צד ימין. עצור. למטה. שמאלה. פה, שמאלה. ימינה? כאן, בדיוק. אתה רואה הוא מוסתר. אז אני אתקרב. הכימון שלנו הוא מוסתר, רק... לא, אל תתקרב. מי... לא, אני כבר 5,000 רגל. בשעה 3 שלי בגובה 20. איפה אתה נמצא, אני? אני נמצא דרומית לתיאנן. לא, אנחנו באירופה. אוקיי, בואו נראה עכשיו. בי אחד בי. רק תתייצב, זה אתה פה. יש לנו F-14? לא שומע? יש לנו F-14? יש לנו F-14. חיובי. עכשיו בסדר, אתה מיוצב. אני נכנס לנחיתה אחרי 3. אוקיי. בוא, רוק אנד רול. Let's go. לייפלד. בדיוק על המפה. הסימון על המפה. עכשיו אני אלך לסימונים האחרים ונמצא עוד יחידה. אני בפיינל מסלול 09. איפה אתה נמצא, מייק? אוקיי, מה יש לי איתך בייביס? אנחנו לא נפיינל. ומה עם הטיל? למה הוא לא מגיע? אני לא יודע למה הוא לא מגיע. רגע, אתה רואה אותו פיזית? אני לא יודע מה קורה לו. אני אסתכל עליך. אולי הטיל לא מכוון עם הלייזר? תסתכל עוד פעם. מה הלייזר קוד? תסתכל בוויפן מסך. אני אסתכל. זה... בראבו. LRFD, בראבו? בצד ימין? זה בראבו, כן. אני שיניתי אותו לבראבו. LRFD.
פיקל. אלה הריבדי זה בראבו. ועל הטיל עצמו מה רשום? גם בראבו. בראבו רשום? יאות עשר. אז זה מעניין. נתקים בצד ימין, אנחנו שנינו בצד ימין של המסלול. פריוריטי זה בראבו גם. אלטרנטיב זה בראבו. תן לי, תן שאני אשגר, אתה תכוון. בסדר. למה זה לא נותן לי... זה מכוון יפה, אתה יכול לשגר. תן לי, תן לי זירה. בוא ניקח עכשיו שני בידונים ושווי אוויר. אני חושב שאנחנו קצת רחוקים, שנייה רגע. 8,000 מטר, מה הבעיה? שנייה. נעשה שגר, קח את הטיל, את המבריק, את האלפייר. אתה לוקח? וופן, רגע, אני צריך לקחת עוד פעם, אוקיי. בסדר. עכשיו תראה. לא, שים לב שיש שתי מסוקים מיסטרל K50 שמגנים על הספינה. רייפל! שמתי את הטראג'קטורי, היי. שנמצאת כרגע ממש צפונית אליך. וזה יעזור. 4 מייל. סגור, אני רואה אותך. תודה רבה לכול. איפה הוא נמצא? אני פליי, 12, יורד בסדר. הכל תקין פה. למה כתוב על הטיל BT? אולי זאת הבעיה? לא כתוב LS. בסדר. ומה זה ה-LS? חלק LS, חלק BT. כן. B זה בראבו, מחפש בראבו, ו-T זה טראקינג, שהוא מוצא את הבראבו. זה טוב. LS, לא יודע, הוא חכה. 253 מייל. יש כמה טילים שהם בבראבו BT וחלק ב-LS. מעניין. הוא לא רוצה להגיע הטיל, אני לא יודע מה יש לו. בוא, צריך להכניס את הריבור. בוא נשים צ'ארלי. 29. שים תדר צ'ארלי. תדר צ'ארלי. יפה, לא, פצצה אחר כפילה ספינה. אני יורד גובה, נראה לי אנחנו גבוהים מדי. טוב. בינתיים שים תדר צ'ארלי. תדר צ'ארלי, איפה אתה מתכוון תדר צ'ארלי? בלייזר? ב-LRFD ובטיל. אוקיי. אז אני לוחץ על צ'אנל, איך שאני זוכר. ואני שם צ'ארלי. ואז לוחץ על קוד ולוחץ גם צ'ארלי. פיקל. אז אני לוחץ עכשיו קוד. יש לי שמיים מדומים, מישהו יכול לאשר? מישהו? אנחנו מתחמשים ואנחנו נבוא לעבורך. רגע, וופן. קיבלתי. LRFD הוא נשאר בראבו. מה? אני עוזר דרומית. אני צריך לשים קוד, כן? אני מתרחק מה... שנייה. איזה פה זה קצת. אוקיי, נבדוק. שמתי גם. בסדר? כי שינית את ה-LST, לא משנה. אוקיי. יאללה. איך אני עושה בק? שני בידונים אמרנו. לחוץ למעלה. על איזה מין? למעלה, על הקוד. קוד, אוקיי. בסדר. LRFD, צ'ארלי. טוב, אני צריך לחזור על זה. טוב, עכשיו בוא נחזור לטנק, אוקיי. רק תתייצב קצת, הוא משתגע קצת. אל תשכחו לשים ווינג פירסט. אוקיי, אתה צריך קצת יותר גבוה עצים מסתירים. פה בסדר, אוקיי, תתיישב פה. מישהו קרוב אליי, יש עליי נעילות. הוא יורה עליך, אוקיי, תחזור אחורה, הוא יורה עליך. אין אחורה, אחורה אני צריך להיות בגובה 9 ואז הטיל הוא פוגע. חשוב, אבל הוא יורה עליך. תתקן פה? היית שוב. תלך קצת אחורה.
אחורה לא טוב, אחורה תן לי גובה, ואני לא... הגובה כנראה הרס את הפגיעות. מה זה שייך? הטיל הזה היה מוריד חיילים, למה? אבישי, אנחנו אומרים כרגע... הזווית הייתה... גבוהה מדי. גבוהה מדי? נראה לי... אבל זה רחוק, הוא יכול לרדת למטה, יש לו הכל הזה. כרגע 337, 133 מייל. צוות סוחר 33, ויפי, יובל. 337, איפה שאנחנו נמצאים? כן. איך עכשיו תגיד לי? אוקיי. שגמרת. 3, אתה מגיע? כן. אפשר לצפות לכוון, שתכוונו ישרות צפונה. תסדר את ה... ונעדכן אתכם בהמשך. רגע, קודם כל למצוא איפה אני נמצא, רגע. שמתם ווינגס פרס? שמת ווינגס פרס 3? ארבע. שלוש תודיע מוכן. יכולים לבדוק לנו אם יש איזה שהם מתדלקים באוויר איפשהו שיש לך תדלק, אנחנו נמוכים על דלת. אחד רץ. ה-10, RTB, חימוש מחדש. שים פליר. כן, נראה לי שאנחנו מאחורי הגבעה, ככה אני רואה פה, אין לך סיכוי לראות מפה. הספינות מפילות את הארפונים עם תותחים. חם באוויר, פונה צפונה, 10 מעלות, 3 תסתובב. איך עכשיו? אבישי, כרגע F-16 זוג באוויר, נראות הנתונים. תוכל לעצור פה, ולא להמשיך לטוס. כן, לפי בולזאי... הנה, אני רואה אותו. לא להתקרב. פוי 33, שירות צפונה 176 מייל. מבין, צפונית עליו. זה אומר שביעייה. מתוכם שתיים אנושיים. לא תראה כבר עליו, הוא יורה אלינו. אוי! הוא יורה, טוב, עזוב, הוא יורה. אתה ב-5,000 מטר, זה ברור ש... תתעשה ב-7,000 אם אתה יכול. טוב, עכשיו הוא הפסיק לראות. 34 מייל. כיוון 350. אבישי אוסקר? צריך להוריד את הטנק הזה, לידו יש עוד הרבה יחידות. אני על 3.05 לכיוון הספינות. קודם כל לא ראיתי את זה. שלושה אדומים בכיוון שלי, אני אשמח אם תזניק. אוסקר, מה שכדאי לך כרגע זה פשוט לחכות בהקפות שמאליות או ללכת לקבוצת הספינות שנמצאת מערבית. 3.05 חיובי, אני בדרך אליהם, אבל אני רואה שלושה או ארבעה אדומים מתייחסים אליהם. מה שכדאי לך זה לטוס ישירות מערב, ואז לעלות צפונה. לטוס איזה 160 מייל מערב. אבישה, לא להירדם על ה-PTT. אוקיי. עכשיו בוא נראה. זה צריך להיות פה, אבל... אני מטפס.
אוקיי, פה. לורד וניקוס, אתם תטוסו 135. אוקיי. הם צפו לצמת סוכו 33 שעלולים לבוא לכם מכיוון מזרח. קיבלתי, תודה לעדכון. אוקיי, נראה לי בסדר. אבישי. שומע. תן הודעות קצרות, אל תחזיק את ה-PTT ואז תחשוב על מה שאתה רוצה להגיד. רייפל. הוא לא נכנס ל... כרגע צמד 35 מברכה מכיוון 3 אבל הוא כן נפגע בו 45 מייל לא ראינו עכשיו תן לי לראות משהו פה במפה אני הולך שמאלה אוקיי עוד קיבלתי, אני אמשך מערב אולי כדאי שבנקודה הזאת פה במפה יש לי יחידה תמשך דרומה באזור הזה יש יחידות כי אז אתה מתרחק מכל ידיד תסתכל איתי, בוא נראה אולי נמצא שים על פליר נראה לי שהם עזבו אותי אוקיי, פליר אבישה, נראה לי שהמבנה... האזור הזה צריך להיות פה. אבישה, נראה שהם עזבו אותי בשקט. כן, זה בדיוק מה שקורה. יצר מתחגישה לרוטה. הנה, יש משהו, אתה ימינה. בסיס ימין. עצור, למעלה. עצור, עוד טיפה. אוקיי. עוד טיפה, למעלה. עצור. אוקיי, אנחנו עושים פנסים, מסטרה... זה, כן, תעשה זום. מקסימלי. מה זה? ימינה זה, מה זה? נהגבה, נהגביה חייב להיות... התחלתי מינן יש שם משהו, אולי יהרסו אותו קודם תעשה פליר אתה יכול לשים לב לצמד סוכר 33 כיוון 0 לא, לא, היית שם, עצור ימינה 85 מייל עצור, שמאלה אוקיי, יש לי אותם, אני פונה אליהם, 2, 2 עוד, הנה זה, הרכבים האלה הם מוארים שורה דעתי פשוט תטוס צפונה עד שתגיע לטווח 40 מייל כן יכול להיות שאלה מטרות זה פוזיציה שאתה בדיוק בין זה? כן זה אתה מדבר על זה בדיוק אבל אין שם כלום, מוזר כן, אין, אין, אוקיי, בואו נראה עוד כי אנחנו במקום טוב גישה ב... עוד שמאלה אני אלך לרוטה זה 2-7 תעשה פליר אוקיי כרגע התמונה זה... רכבים זה 015 151 מייל גובה 8 סוכוי 33 017 155 מייל גובה 4 סוכוי 33 שמאלה טסים דרומה שמאלה למטה עוד צמד סוכוי 33 מצפון לבולזאי 156 אז זה מה שמעבב גובה 18 הנה צמד סוכוי 33 טסים דרומה 007 מבולזאי תסתכל פה היו דברים באמת אבל נחפש עוד שמאלה אני אלה AI הם 007 190 מייל תשים על פליר שאני אסתכל סוכוי 33 אנושי מעל קבוצת הספינה הנה מה זה? שמאלה בוא נראה בין הבניינים, אתה רואה? שמאלה זה? עוד שמאלה שתי האורות האלה? תעשה זום, פה בדיוק פה תעשה זום רכב הרכבים משום המהירים, אבל הם הבנתי תעשה פליר בלבל, תעשה זום אאוט, בוא ננסה לראות אני הולך על המטרה לא קשה לא כזה זום אאוט 50 מייל גובה 7 לסרוק, כן זה מעולה מה זה לשמאל, משמאל העשן? בוא נלך עוד שמאלה אוף, מה יש להתפוצץ
כי פה היו יחידות. כן, עוד שמאלה אולי. עוד עדיין אין מגע. בוא נראה מה יש פה. שרוף. שרוף. גם למעלה שרוף. כן, כרגע מדיוות יש... למעלה? אוי, 33-1-0-2-2. הכל שרוף, אז פה היחידות שהן מסמונות. כולם שרופים? תסתכל ל... על הבסיס, אולי בבסיס. אנחנו שלוש, יהיה בטח הטווח, אתה רשאי לי שגר, אני יודע, אני לימודי. אז זה שמאלה, איפה הבסיס? למעלה, גבוה, הרבה למעלה. אה, אוקיי. טוב, בוא נסרוק, פה כבר היינו. אני גם מפתח ימינה קצת. ארבע, שלוש, תפתח קצת שמאלה. הנה, אני רואה משהו, שמאלה, היי, תעשה זום. שמאלה, הנה, שמאלה. שמאלה, אז זה ארון הקטן? שמאלה. לא למטה, אתה עושה... עכשיו למטה. עוד, עוד. מעל עליי? מה אתה רואה? אני לא רואה פה כלום, שחור. שמאלה? אני מתחיל לפתוח ימינה. למעלה? שם אותה בגימבל. עוד טיפה. אוקיי, שיהיה לך את היוצא. אה, זה מהאביב הקטן, בוא נראה. שמאלה. הנה, זום אין מקסימלי. אה, אני רואה אותו, כן, השחור. שרוף, לא? לא יודע, הוא מסתכל עלינו? אתה יודע מה, בוא נתן לו טיל. יאללה מה, גם ככה מטוסים עוד שנייה הורים אותנו. אני עדיין לא בתוך טווח, אני שומר עליו נעילה. טווח טוב, קדימה. 9? רייפר. ביג אייז גמר על אחד. מעולה. בוא נחפש את המטרות האחרות, יש עוד אחד צפונית. עוד 1-0-6-5, 32 מייל, גובה 3,000. אוקיי, מחפשים אותו. יש שם שלנו? יש לנו שלנו גובה? יש שלכם, F14, גובה 12 ו-25. יש אחד גובה נמוך מאוד, גובה 9 וגובה נמוך. אחד גובה 25, אחד גובה 12, חברים. אני לא יודע, לא נראה שהוא... הוא נפגע? נפגע, אבל כנראה שרוף. בסדר, לא נורא. אני פונה... לא, הוא עכשיו נראה יותר... תן לי להסתכל כמו... אוקיי, 0.9, אז אני אקח את ה... הסקור... אין, הסקור לא עובד. יש רק אחד. אה, לא עובד, נכון. אני מסתכל ב-F10, בוא נראה. אוקיי, יש אחד עמוך מצד ימי. אוקיי. בקצה... תעשה זום אאוט, אולי אני אבין. שלוש, לך ביחד עם ארבע. תסתכל על האזור של ה... איפה שה... ימינה, קיצר. בית הקיים מזרחית אלינו. עוד ימינה, טוב. יש את האזור של החניות וזה, פה, הנה פה. ה-10 עולה ברוט על 9. שמאלה. יש צמד 33 מ... בוא נראה. ניר סימן את זה. צפון מערב אליכם, 343-44 מייל. שמאלה. פה בערך. מה זה זה שנמצא? תשים פליר שאני אנסה לראות. בשביל מייקילו וביג אייז זה 3-3-5. הנה משהו ממש קטן. זה שנמצא מזרחית אלינו מועסק. אני רואה מצד... לא, זה לכלום. כן, זה לכלום. לא, אין מצב כזה, תקן שמאלה. מאחוז, בוא אני לוקח את הפונים לאלה. אה, זה האור הקטן? קטן, קטן. עוד אחד שנמצא פונית אלינו. נראה, הנה הוא. לא, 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 ימינה, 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 ימינה. זה ירינו כבר, ירינה. הנה פה, שמאלה, אתה בורח. עוד טיפה. דלק? עוד. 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 זהו, תעשה זום. מקסימלי. חייל. תודה רבה שחברים גמרו את הסיכוי 33 היה מזרחים ממכם. יש עבירות פנו. בינתיים אני אנסה לטפס קצת. אוקיי, בואו ניתן. אחד מגיע מאחור. טוב. רגע, מה אומר לי? אין לי weapon? בוא נראה. למה? אולי לקחתי אותו בטעות? לא, הוא מעבב. נעשה עוד פעם. תבחר אותו מחדש. לא, לקחתי בטעות, אוקיי. בסדר. טוב. רייפל.
אני מסתכל על העיגולים שניר עשה במפה. עד שאני פה משחרר. אוף, יפה מאוד. קפוט, בוא נמשיך הלאה. אתה רוצה עוד פעם בטח פליר? היה משהו באף ימינה הרבה קצה המסלול למעלה. פה בערך? כן, אני לא רואה בזום הזה. אז אני מגביר יותר זומין? בבקשה. זה הזום. הוא נועל אותי, רגע, יש מטוס נועל. אוקיי, תטפל. זה יותר חשוב. ביגז, אחד נפל, אחד נשאר. האחד שנשאר הוא 332, 7 מייל. גובה 13. אבישי אמיר, למה זה שינה לי תדר? אתה ראית מה שקרה פה? זה בדיוק מה שרציתי להגיד לך. זה לא יאומן. כל לחיצה משנה פה תדרים. הוא לא מדבר עם האפאצ'י, כל המשימה הזאת לא תקינה. אבישי... לדעתי, לא יודע למה האפאצ'י לא מדבר עם האפאצ'י. יש מעל סייפן מטוסי קרב אויבים? אוי, שינה לי. כן, אתה לא יכול לדבר כך. צריך לבדוק את האקספורט הזה. שומע? שים לב שוורולף 2 ו-4 קצרים מאוד בדלק, לא יהיה להם זמן ל... אוקיי, אנחנו נחזור לעבודה שלנו. לסייע להם. הם מוגנים, שם הם... באזור שלכם. נלך לאורך החוף המערבי. יוביץ' הוא עזב אותי, יוביץ' הוא עזב אותי. שם העבודה. כן, כן, ו... הורדת אותו. נצא לים קצת. הפלתי אותו? ונתקוף ממערב. לא מדרום. עבודה טובה. היית עניין נקי? מעביר אוויר? נראה לי עודד אתה משנה לי את התדר. וואו. יכול להיות ש-SRS שלי, האקספורט נדפק או משהו כזה, אני סגר. לא SRS, המסוק שלך, יש לו תדר אחר ואז זה לא מסתנכן. אוקיי, הבנתי. אני פותח את הזה, את הקומוניקיישן, ולא, אצלי בקומוניקיישן זה נושאת אויב כרגע כיוון צפון. אני לא יודע מה להגיד לך. 05 005. מה, 005 מה זה? נושא מטוסים או שזה המטוסים שלנו? נושאת מטוסים אויבת 005 ממאי קילו ובי גאי זה 46 מייל, ממך זה 66. אוקיי, אני פנה כבר. תעניין, נקי ממטוסי אוויר אוויר? יואו, ברגע שאני מסיים שידור אז שנה לי את התדר. כן, אני לא יודע מה לגמרי. אני לא יכול לדבר. אי אפשר כך. אני לא יודע מה הבא. אבישי, שומע? כן. יש לי בעיה ברדיו, תעניין נקי באוויר אוויר? כן. תודה. כן, ישראל עוד נומר, אבל אין להם את עושים. מה קרה? בא הרדיו. יצר לי הסרבר. אוקיי, דיברתי איתו, הכל בסדר, תמשיך. אני רואה בעת רעש, בעת שרת, מקווה שגם לא לנו יהיה. בסדר. אני אנסה לעצור אותו רגע של... תסתכל עליו. תראה, פה בנמל, אוקיי, מה אתה עושה? לא נראה שיש לך יחידות. לא, ב...
באזור שהסתכלנו קודם, במסלול. אה, שם כבר גמרנו. זה תעופה עוד פעם, אני חוזר. מה? אתה יודע מה? אני אתחיל לנקות מטרות שראיתי. אה, אבל... כל... אוקיי, הנה, זה תעופה. את המסעית הזאת, בוא נוריד אותה. זה דלק, דלק. לא, עזוב אותה, עזוב. עזבתי. יש בצד השני של הבסיס. בצד השמאל? ימין. קצה המסלול למעלה, אבל. עוד. הנה פה. זה שרוף. נראה לי שרוף, בוא נראה. נראה לי בסדר, זה לא שרוף. נראה שרוף. אוקיי. בדרך כלל שהוא שרוף אז הוא עם זה, עם קנה כלפי למטה. כן. אבל זה לא עם כנפי. שנייה, אני מסתכל בצ'יט. אני אעשה צ'יט רגע. מסתכל בצ'יט. אבל היה צריך להיות גם הוא קטע. הוא לא שרוף, תראה בו. מה? הוא חי. כן, נראה לי שחי, אוקיי. ניתן לי. אוקיי, תתייצב רק עכשיו רק. יצב. הוא לא מתייצב, ראית? הוא בורח גם במצב יציב. כן, ראיתי את התקלה. אתה נותן לו קטנה כזה, מכה קטנה, ואז הוא מתייצב. אה, אתה נותן? אתה. מה אני אתן מכה? אחרי שהצפת, לחצת על ייצוב, אתה נותן מכה קטנה והוא מתייצב. מכה במה? אתה מזיז אותו קצת. אה, הבנתי. אין לו איזה מכה. נתתי לו. ככה וכך. טוב, שמתי מהירות יותר נמוכה, הנה. עכשיו יהיה יותר טוב. בוא נראה, אני הולך לפי זה. נסה עכשיו לייצב, כמו שהצפת קודם. כמו שהיה לך נוח. הוא בורח. טוב, אין מה לעשות, תעשה מכה. מעניין למה? בגלל שאתה לא יציב או בגלל שמשהו אחר? וואו, איזה דבר זה. אוקיי, אמברר, אני אעשה דינמי ואני אנסה להישאר עליו כשאני יושב. אוקיי, נשלח. או, מה זה? ראית מה קרה? לא, לא, יש פה בעיה, משהו לא תקין. תלמד לתפעל את זה, נו, מה? אני לא יכול להיות יציב. יש רוח. זה לא הרוח, זה... אה, אבל התת ברח, הטיבית ברח לגמרי. יכול להיות שאתה נפגע באיזשהו ירי? לא, זה אתה לא יציב, נו, קדימה. אוקיי. לא זז, פעם ראשונה התת לא זז. טוב, בוא נעלה פליר, אולי אני אראה משהו. וואו, תראה. התת הפוך.
ה-LCQ זה, זה אתה, פיילוט, אולי זה משפיע. תעשה אקוויזישן, סלייב. זהו, עשיתי עכשיו סלייב, קפץ קדימה. בסדר. בסדר, טוב. נחזור לזה תעופה. למעלה, ימינה. כן. אני עוד לא ראיתי דבר כזה, שהסטבילייזר הוא דפוק. טוב, אני אלך דינמי עוד פעם. תחזיק אותו בלי סטבילייזר, נו. תחזיק את הנעילה, את המטרה. אולי. נו, מסתובב אלינו. תראה עליו, נו. רייפל. תודה. הוא לא יורה אלינו, הוא יורה על מישהו שבא. יורה לי. הטיל הזה הלך. בוא נעשה עוד פעם. אוקיי. זה היה כאן, אני לא יודע מה נפגע הסטייבלייזר. טוב, בואו נראה מה יש לנו עוד. מה אתה אומר, לאן להסתכל? איפה, מה זה? איזה יופי. פגענו פה קודם. יפה. תסתכל ימינה, לימינה, אני אגיד לך כמה, עוד, עוד. עוד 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 פה. אתה רואה משהו? אני רואה, כן. זה נראה טוב. שלנו, של... רגע.
יש צ'אנם אמורים להצטרף או שאתם מסיימים? עשה זום אאוט רגע? בינתיים אנחנו כאן, אבל... יכול שלהם, אני לא יודע להגיד לך... שמיים די נקיים... אבל הסטייבלייזר סוף סוף הוא טוב, נעצר. אז אני לא יודע... מה יש? מקסימום אני אמרי, נראה מה קורה. אז מה זה? אותו דבר. אותו דבר. זה נראה באמת שלנו, זו האמת. בוא אולי נעשה יעף נמוך? אה, לא נורא. למרות שפה מצויר כאויב במפה, אבל... כן, אבל הם נוסעים כולם. נכון. והמפה לא מתעדכנת, נכון? נכון. טוב, אני אתקרב קצת ותפתח עיניים. בסדר. אתה מתכוון לראות אם הוא מגיב, כן? אם מישהו מגיב. אוקיי. ירי. איפה אני לא רואה? אוקיי, כן, כן, ראיתי. זה ליד המים, אוקיי. ליד הים, מדרומית לשדה תעופה. טוב. תתייצב ותנסה לברוח. אוקיי, אני ממריא מי... הם יורים, אני יודע מאיפה. שם, דרומית, זה קצה השני של השדה תעופה, קרוב לים. בואו נראה מה זה. עדיין יורים לו, כבר פחות. פחות, אבל עדיין. אוקיי, אז נתייצב איפשהו פה. אני רוצה לחקור את האזור ההוא. 18. עדיין יורים, וואו. טוב, צא לים. אין לך מה לדאוג, בים. מי קרה? אז תמשיך דרומה, תצא לים, מערבה. בים בטח אין יחיד. הוא ירה מכיוון, כן, מערבי של השדה תעופה. בדיוק מאחורי העשן, העשן מפריע לדעתי. כי אתה בדיוק מוקב הישן, תצא עוד לים קצת. אני אכנס, אני אסתכל משם. שמתי פליר. למה זה חשוך לגמרי? מה, איך אפשר להפליר יותר? למה זה חשוך הפליר? זה עובד אוטומטי, ואם יש לו משהו בהיר מדי, אז הוא שורף את התמונה. איי, טוב. בגלל, הבנתי, על השן וכל הדברים האלה. כן. אני באוויר, אני מתחיל לקחת כיוון לכם. אני עובר לטיווי בכלל. תנסה שלא יהיה בתמונה עשן. כן. מלא עשן. אני לוקח כיוון את עניין בינתיים. וזה. מניאק is on comms. תעשה פליר, אני ראיתי... כאילו, יותר נוח לי. אוקיי. זום קצת. הנה, אני רואה, אני רואה. ימינה ממש בקצה למעלה של העשן השמאלי, שמאלה, שמאלה. תסתכל על הצד השמאלי של העשן.
בשפיץ שלו ממש. אתה הולך יותר מדי. פה? אני רואה, כן, כן, מעבב משהו. תעשה זום לשם. איי וואה, זה מאוד. הנה הוא שם, אתה רואה אותו, לא? תתייצב, איי. סטבלייזר, דפוק. כן, לא. עכשיו בסדר? אוקיי, בסדר, בוא נראה. רייפל. 12 o'clock, searching. נכון. עכשיו מיוצב, בוא ננסה. מה יהיה? למה זה לא פוגע? אין פה, אין את הדברים הטרושות. אולי אתה קרוב, 3 קילומטר, זה נראה קרוב, 3-4. טוב, נתרחק. נתרחק קצת, אבל הוא בסדר. תשמור את המטרה. תשמור אותו פה. תשמור את המטרה ב... בתניין? מי לא יכול בתניין? יש פה לך... סטור, סטור. תחפש את הכפתור סטור. תניין אבל של האויב, לא? לא סטור. מה לעשות? אני דלק. השדה די נקי שם. שם רק מסעית בחלק המזרחי של המסלול. אז תפגע בה, שלא יקחו אותו בזה, הם ישתמשו באותו שלל אחרי זה. אני יודע. לא משנה, אני... תגיד קדיש. לזזל. צריך ל... אני צריך לתרגל את זה עוד פעם. מי שיהיה על הקו? תערכו במשימה לחילוץ. אני ראיתי בערך איפה זה במה. מי זה הזוג אדומים בגובה 13 ו-15? הסטור! מצאתי, כן. אוקיי, פעם הבאה. בול 330 על 120. ויף ויובל, ויש פרנדלי אחד שמנסה להילחם איתם שהוא לא איתנו בקשר. מי נלחם איתם? מניאק. אה, מניאק זה האס הבריטי. לא, האס זה לא PMD? האס האנטר אחד אחד. נשארו לנו שתי טילים. אני פונה לכיוון לגבות אותך אם אתה הולך אליהם... אוקיי, בוא נראה. יש לנו שני טילים. אני מ-10 מייל שם, אבל אני מגיע. כן. מסתובב. אבל לאט, לאט, לא באגרסיביות. הנה, ניל יורה על המסעית. תיאנן לא פנוי, תיאנן לא פנוי. איפה אתה רואה אותו? הוא אמר רייפל, נפגעתי. אה, אוקיי. נכון טוב, שלא המטוס לא ילך אליהם, לשולל. ירי מהקרקע? לא ראיתי. לא משנה, לא עלינו. אני מסתכל. המון ירי, נו, תראה על המטרה הישייה. זה ויף, ויף מאוד אוהב לעשות, להתחבא בפקה. אני נופל. אוסקר, נחתי בית עניין. אתה רואה אותו?
ימינה נראה לי. ימינה. עוד? פה אמור להיות. הקרחת הזאת, כן? תעשה פליר שאני אראה אותה. פליר? שמאלה שלא יהיה אש ברקע. זום? זומם טיפה? ראיתי אותו קודם. לפי המפה פה הוא היה איפשהו. מייק, אם אתה יכול לצאת לעזרת חבר 309-66 מטפס. לדעתי אבל הטילים לא מגיעים עד אלינו, פשוט נועלים ומפחידים אותם. והנה הוא. אוקיי, רגע אני אתייצב, אני אגיד לך שאני מיוצא. נראה לי זה פה היה בהיר. אני נותן לסט ימינה, אולי זה יעזור. אולי שים פליר, תנסה להסתכל על הפליר. אוקיי, פליר. ניר, ממך זה 338. אתה רואה אותו? כן. אוקיי. אני שם עכשיו את זה. אני שמתי אף לכיוון הזוג הזה. הנה הוא, אתה רואה? פה אתה צריך לעזור. או ימינה או שמאלה. אני אחרי אותו. תראו אותו ואנחנו נהיה בסדר. אל תתקרב יותר, אתה 4-6, אסור לך להתקרב בשום אופן. מה שלא משנה לגבי המילה האחרונה שלי. רגע. עשיתי סטור, לחצתי על סטור, לא יודע מה זה עושה אחר כך, אבל זה בסדר, אתה בסדר עכשיו. אתה הולך לקורד למעלה, במפה? הוא מטפס לגובה, 47 הוא מטפס. ואז בוחר את ה-T החדש. ועושה acquisition לשם. D03, כן? כן, ואז אתה עושה slave, זה יש קופץ לשם. וואי, בוא נתפס הרן טוב. כמובן שעדיף לעשות... יופי, הוא קפץ. כמובן שעדיף לעשות לזירה לפני, שזה יהיה מדויק, אבל גם טוב. לפני הסטור אני עושה לזירה, הבנתי, אבל זה חזר יפה. טוב, אם את תתייצב אז אפשר לעבוד פה. אוקיי. קשית הנעילה שלך? זו ב-5.5. חכה. הוא הוציא נעילה 33. הסטבלייזר הוא טוב עכשיו לפחות. אם תוכל לעלות קצת גובה בעדינות אז זה יהיה טוב. סילב שיש אחריו אחד גובה 15. רק שני טילים, צריך לשמור עליהם. חייב לפגוע הדבר הזה. מייק הוא שיגר גם לכיוונך. אני מאמין שתעלה בכובע. לא, זה כובע טוב, נו מה? בסדר, אני אתפוס את הכיפה שלו, גם טוב. חכה רגע. הנה, עכשיו אני טוב על הכיפה, אתה רוצה? חכה. עכשיו. אני מחפש אותו. יש לך עוד אחד. יפה! עכשיו הבנתי איך הפליר עובד, הבנתי. כלומר הוא שורף את התמונה, הבנתי. כן. טוב! ירו על ניל משמאל. בקצה של המסלול, איפה שהיינו בהתחלה, הסתכלנו על המסעית. אחד גובה 12 ואחד... אתה מדבר על צד ימין או שמאל? שמאל. אוקיי, שמאל אני פה קרוב, אוקיי, כבר. הולך לפליר.
Radar. 5 o'clock. Searching. אחד מהם הולך על המתדלק. שמאל, קצה המסלול. נמצא לקרות ממערב. 30 מייל ממייק. עוד. קורא 21? רגע, חייל, יש פה חייל. המתדלק, כן, 22. איפה חייל? הנה, אתה רואה אותו? זה לא נראה לי חייל. זה לא, לא, זה לא חייל. זה נראה לי ה... זה ה... בנס. זה הזה של הרוח. כרגע לפי בולזאי הם נמצאים שמאלה 351 120 ו-358 135. מה, אחוז אחד מלא לייק? קצה המסלול שמאל, פחות או יותר, כן. אופה, יש, אוקיי. מה מצאת? 60. S60? אתה צריך לעלות קצת, ואנחנו נטפל. זה הטיל האחרון. כן. אף אחד. די טוב, רק תתייצב. רגע, אני מטפס. בסדר, אתה בסדר, לא צריך יותר. אני לא פייס 60, אני רואה את זה. לא, אתה נראה אותו. לא? אוי, הנה בול. אתה רואה משהו? תעשה לזר, תעשה לזירה. וואלה, עכשיו אני רואה. שיגע עליי. חכה שאני אצייצב. אני פנח. שיגע עליי, אני בורא. Take your time. כן. אני בסטייבילייזר, מצוין. תעשה סטור על הדרך. כן, רואים אותו בלטה לי. להתאמן. אחד מהם נפל מטיל של הספינה. מי נפל? אני מוכן. אבל אני בסדר. אני מוכן. שלום, אביף. מוכן? קדימה. אוקיי. גובה 3? כרגע משניכם... 349, 34 מייל, חם. גובה 16, יובל. שנעילה עליו. יפה. ואני אלך בשמאלית אליו. אפשר לעשות ארטיטי. אני עובר מלא, אני אתרחק. השעה די מוכרת האמת, שעה 12, מה הם רוצים לעשות? בואו נדבר איתם. אוקיי. אני שומע. הוא פונה חזרה. אמרו לו... שמעתי אותו. הוא עסוק. כן. פונה. ניר שומע? ניר שומע? ניל או ניר? ניר בננסי. אוקיי, נו. תראה, השעה 12, אנחנו גמרנו עם את הטילים, שעשינו קצת עבודה. אתה רוצה שאמשיך, נחמש ונמרוא עוד פעם או מה? אפשר לדביף. אוקיי, אני עובר לביף. אני עובר חדר לביף, טוב? נראה לי שבורח. ביגייס, תתמרן טיפה שמאלה, יש טיל לכיוון אחד. בואו נחזור חזרה עם הקפטן ספינה, בואו נחזור. אוקיי, עד 12 ורבע, יש עוד רבע שעה, 10 דקות. אמיר, אתה רוצה RTB? נשאר עוד משהו בכלל בתניין? כל הזמן אנחנו מוצאים דברים. ויש שם עוד הרבה. אוקיי, אמיר, בוא נסתכל. תרדו שאתם לא תוקפים את שלנו. מזרחית... אמיר, ממך... כן. שיט, השתנה לי התדר. זה נורא, נו.
דבר איתו ב... הם אצלי. איפה אתה רוצה לדבר? מישהו שומע ב-30 FM? יש... דבר איתו ב-SRS, אני אנסה לא לדבר. אוקיי. מה אתה רוצה להגיד לו? שיחזור על מה שהוא אמר, הוא אמר מימין שלי. איזה אויב ראית? איזה צד? היה צפוני. לא ניר, אבישי, אבישי. אה, סליחה, אבישי. אתה ראית זה? קרקע? יש בסמוך למסלול, יש... מדרום למסלול, יש מצפון למסלול. אוקיי, נחפש. אפשר תותח, אבל אני לא יודע מה רמת האיום שלי. מעל עליי? כן, נכון. אם לא, אם תתקרב, תדע. אבל תן לי קודם לראות אותו, תעמוד פה בצד, להסתכל מה יש. בוא ניקח כיוון דרום. דרום המסלול. אוקיי. זה טוב פה? אולי, כן. בוא ניקח דרומה, בוא ניקח אותו דרומה. נעבור לפליר פה. אה, יש פה אורו, בוא נעשה זום. הנה, מה זה פה? זה מה שהשמדנו? אז, כן. אתה הולך לראות אותו על אנדרסון? לא, זה משהו אחר. ירו אליי. אוקיי, לא ראיתי, לא הסתכל. אה, כן, אני רואה אותו. זה בקצה הימני של המסלול, תחזור הביתה, תחזור אחורה. אני ראיתי איפה הוא, בצד המזרח של המסלול. הכי מזרחי. אז לאן אתה הולך? זה אפילו מחוץ למסלול. אפילו מחוץ, כן, מזרח. אל תלך מעל הג'ונגל. יאללה, ערן בוא תצטרף. אתה רוצה מפה? יאללה, ערן בוא תצטרף. אז קח קצת מזרח, 090. מה, למה מזרח? מה זה? כי אני צריך להסתכל לצד המזרחי אם אתה כבר בורח מזרחה. תעלה על הגבעה הזאת. אני גם פונה לסת. אפשר לעשות עליו סטור, ואז נבוא אליו בסטלף. בסדר, חכה רגע. קודם כל נראה אותו. הוא מחוץ לבסיס, הוא כזה חייב. אני יודע, בסדר, אוקיי, תן לי לראות אותו. אוקיי, אוקיי. קודם, תצא, תסתובב, ואני ראיתי איפה הוא ירה. מסתובב, הנה, סירבתי. תודה, תמצאים רגע. אני 40 מעל, אני מיד מחפש. תתייצב רגע. קצת שמאלה. הופה, מה זה, יורים עליך או מה? כותב לי מיסל, ראיתי טיל. יופי, יש להם גם טילים, זה נחמד. יש לו שם איזה יחידה, איזה יחידה יש לו טיל? BMP? אוקיי. תתרחק פה על החוף ותעלה למעלה. לא, אבל אין מה, אני חייב להתקרב בשלב מסוים. עזוב, נחזור לבסיס. קודם כל, תן לי לראות אותו, אני אפחות לצמן. אוקיי, אוקיי. נסמן, יש לנו זמן, עוד 10 דקות, מה יש לנו לעשות? נכון. אז בוא נסמן, תעצור פה ותסתובב. אני לא מצליח לנעול עליו, יש לי אותו. אוקיי, יש לי אותו, אני נעול עליו. גם על האש. מה אתה רוצה? הבנתי. שיגרתי שתיים ואני יוצא. קל לדבר, קשה לטיל. מה זה עושה לי לופ עכשיו? ראית? איזה פחד. וואו.
אבל יצאת מזה. טוב. לא יודע איך. בכל מקרה, נמתין בסבלנות, תגיד לי מתי הייתי. אופה, יורים עליך, מה זה? יש פה גם יחיד. הוא כנראה שיגר כדי להפחיד. אתה ירית או מישהו ירה? הוא יורה, הוא יורה. אבל זה ממש על החוף עכשיו מישהו. כן, משהו בוזר. אבל אני לא, אני מנתק לך דרום. טוב, זה לא מקום טוב, הייתי יורה מדרום. לא, אני פשוט אתאפס. אחרי שאני אתרחק, כן. בסדר. יש מישהו עוד על החוף גם. לא נראה לי, הוא היה רואה אותנו קודם, מזמן. נראה לי ירי נמוך מאוד. טוב, תתרחק אז נסקר. יש עוד 5 דקות. אתם תפס חזרה לגובה, אתם צריכים סיוע? טוב, הסתכלות אחרונה ונלך לנחות, אני רוצה לנחות. בסדר! תסתכל ימינה, לאט לאט תסתובב. חמול המסלול, פחות או יותר. תן לנו לעבוד. אוקיי, סע. אני כבר נוסע. זה פה בערך צריך להיות. בואו נראה פה מחוץ למה. אני אתן לך פליר. זה בערך המקום. זה זומר טיפה? פה לא תראה כלום. הנה, אני רואה משהו שמאל. מתחת לעשן השמאלי. מתחת לעשן השמאלי, אתה רואה? למעלה, שמאלה. אני רואה פה אם אני... לא, זה מה האורות הקטנים האלה? מתחת ל... לא, לא, שמאלה. שמאלה. כן. יפה. צודק, וואו. מה זה פה? תעשה את זה... הנה זה. הנה הוא. זה ממש... למטה, שמאלה. למטה זה... אחרי הנחל. מוניות, זה מונית. לא, לא, זה... שמאלה, שמאלה. זה בדיוק. שמור אותו. תראי אותו! תעשה... סטור מהר. אוקיי. שאתה עובר עוד... נעילה, נעילה קודם, ואז סטור. עכשיו סטור. נעילה וסטור. יפה, T05, הנה הוא רשם, תהיה איזה נחמד. תעשה אקוויזישן לשם? בוא נעשה אקוויזישן. סלייב, סליחה. סלייב. או קודם אקוויזישן ואז סלייב. אוקיי, יש פה אקוויזישן. ועכשיו אני... רגע, טיל. חשוב, 0-5 הוא בסדר, אל תדאג, תסתובב. שמרת אותו? שמרתי, כן. אתה רוצה להיכנס אליו עם תותח או... לא. אז בואו נחזור לבסיס. כן. נחמד. כן. ניצלנו בשן ועין. כן, בסדר, היה לנו איזה כמה יחידות טובות. נחזור לבריפינג ונתחיל לדבר. תן לי נוצדק הבית, של הבית. אוקיי. אני מתחיל להנמיך לאירוטה, אני אתן לך לנחות קודם עוד. נראה, מפה. נוצדק 9. נכון, 9. אז בוא אני אתן לך נוצדק 9. קשר אני מראות על האף שלך. קודם כל, שכחתי. RTE. 1-6-5 בערך. מה? רואים את רוטה, אני גובה, בגובה 18, אני מתחת לשכבה המשחר הגבוה. דיירקט? דיר? דיר? נראה לי. דיר, כן, דיירקט, כן, כן. ופוינט אני לוחץ, ותשע. פוינט? לוחץ פוינט למעלה.
שאני רושם 0-9 מספיק. לא. לא, לא עזר לי. סדיר, ואז בוחר בצד ימין. אוקיי. בסדר גמור, אני... אני אכנס, אני אשמור בחלק המזרחי שלנו. כן, עובד לי, אני רואה את זה. אבל טארגט D03 עדיין כתוב, בוא נראה אקוויזישן. אקוויזישן נפול ל-9 עכשיו. אפס. אני חוזר ל-R. אנחנו מפסיקים ולהפעיל טרור. S. אולי אני לוחץ בקורדינטת ואני לוחץ קורד ואז למעלה waypoint hazard. יפה, יפה, כן. ואז דף השני ו9. אני לוחץ מצד שמאל או מימין? צד ימין. שמאל לדעתי. שמאל, אוקיי. לא זוכר איפה זה הפך לתא? כן, waypoint 9, יש לך. עכשיו יש לך דיירקט, יש לך הכל. אני סוגר את הטאץ שאני אוכל לראות את ה... אוקיי, 5.9 קילומטר. אהלן, אהלן, אהלן. אני צריך לתרגל את זה. יאללה, אתה רואה את השדה? שמתי MFD אחד מסך סאטלייט, MFD שני טרן. אז אני רואה את שתי הסכמים. חיוב. יאללה, חי שפה. MPD כאילו. מה קורה? אני רואה שאתם טסים שם יפה. תגיד, מה? איך זה עובד ביף מתחילת המשימה? יש דיבריף, משהו בסגנון, או שאני פשוט הולך לישון ומחר מדברים על זה או משהו? כן, כתבים על זה אחר כך בטים ספיק. בדיסקורד אני מפרסם את הטאק ויו ואת הלינק לסטטיסטיקות. ואם בא לאנשים לעשות דיבריף, אז נעשה. בואו נעשה דיבריף עכשיו. נו, אז קדימה, תעשו, לי אין מה לדבר. בואו נעבור לחדר אחד. זהו. רגע, אני רוצה לראות איך אתם מצליחים לנחות. אתם נוחתים בשדה או שאתם הולכים לפארפ שעשיתי לכם? נלך לפארפ. בואו נראה אם תצליחו לנחות בפארפ. זה... קחו קצת שמאלה ותחפשו את המגרש כדורגל. אוקיי, זה נשמע טוב, כדורגל. אז אני רואה שאתם נפגעתם. כן, חטפנו פגע. נפגענו, אבל יצאנו טוב. הצלחתם להשמיד כוחות קרקע? כן, בוודאי. בטעות עשינו לופ גם. על הדרך. גדול. לופ 100% עשינו. כן. עודד, איך עשו לעשות? שמת אלזי. יש אלזי. כן. אני רואה איפה אני צריך לנכון. הוא כותב לזה C51, זה זה, לא? כן. דיק, תגיד, מי אחראי על המשימות בצד כחול או צד אדום? כאילו, איך הדבר הזה? זה לפי בן אדם או שיש מישהו מוגדר לדברים האלה? אני פונה בבסיסים... ניר הוא המפקד של הכחולים ו... אני המפקד של האדומים. הבנתי. פשוט זה הרגיש בהתחלה כאילו הבחור, נכון, האנגלי, הסקוטי, מה הוא? כן, סקוטי, כן. הוא כאילו, הוא היה חמוד, אבל הוא היה, הוא דיבר אנגלית כאילו. הוא דיבר אנגלית לא ברורה, ברור. אנגלית במבטא סקוטי. הבנתי. דומה קצת. הוא יחסית היה מאוד ברור.
יצא לי לדבר עם לא מעט סקוטים שאיתם אתה באמת לא מבין מילה. נכון, נכון, זהו, עם זה אני מסכים, זה רציתי להגיד, אם הוא סקוטי הוא מדבר בצורה מאוד יפה וקוהרנטית. אבל בכל מקרה, רק רציתי להגיד שהיה מאוד, כאילו זה הרגיש שהמשימה הזאת התנהלה בצורה מאוד מוזרה מבחינת הייעוד שלה ומה שקרה בה בפועל. אני רואה שהשמדתם את רוב האוניות תובלה. הלא נכונות אבל, כאילו... למה? זה בדיוק זה, השמדתם, נשארה רק האחת הקטנה, אני לא חושב ש... איזה, רגע, של איזה צי אתה מדבר? הצי המערבי הצפוני או הצי המזרחי שאיפה שליד הבסיס? לא, המערבי. המערבי הורידו כמעט הכל. זה אומר שהארפונים שלא פגעו. טיניאן לעומת זאת, אני מסתכל, אני רואה יש עדיין הרבה כוחות קרקע של אויב בטיניאן, אני לא רואה שהייתה שם עבודה מסודרת. אני אגיד לך, תכף יהיה דיבריפינג, אני אגיד לך מה הייתה הבעיה. הנה, אני רואה יש פה את הסמרצ'ים. הרבה סמרצ'ים. אני רואה את הנגמשים, אני יכול פה להיכנס לאחד. רגע, ניקוס, זה אומר שסיים לפסים אתם ככה בהצלחה. לא רע. והתדלוק. התדלוק היה באמת היה מגניב. 8 שעות טיסה לכל כיוון. 8 שעות? אבל זו הייתה טיסה ארוכה. ניסינו לתפוס אתכם, לא הצלחנו. אני מה זה שמח שרדפתם אחרינו. אם הייתם אחרינו, ואז רדפתם אחרינו, שיגרנו 2 טלדים, ואז הלכתם אחרי AI בכלל, היה איזה משהו מוזר שם. אבל היה מרגש, היה מרגש. וואי, התלבטנו באמת, ובסוף ויתרנו עליכם. חבל שעכשיו שאני מתחרט על זה. אנחנו לא חוזרים הביתה. אנחנו בורחים לספינות כמה שאפשר, וכשמגיעים ל-20 מייל אנחנו מסתובבים אליהם ונלחמים עד שמתים. בסוף יצא טוב, בסוף יצא שגם יצא סוף חברות חרות וגם חזרנו הביתה. Best of both worlds. יובל, אתה שומע את זה? יובל לא פה בדיוק. וואי וואי, איך התלבטנו, איך רצינו להפיל אתכם, ובסוף ויתרנו, כי גם אנחנו היינו קצרים בדלק. ועשיתם את ההחלטה הנכונה, ועזרתם לכפולים. כן, זה באמת מה שקרה, כי ניקוס אמר את זה, ניקוס אמר שאתם גם קצרים בדלק. כן, אנחנו גם היינו קצרים בדלק. איזה גיים סנס. יאללה, אוקיי. נראה לי שנצטרכו אותו מוזר. אנחנו נחתו, 3-16 האחרונים נחתו. אוקיי, אני עוצר את המשימה. מה אתם רואים? אני אשמיד לכם רק נגמש אחד. כן, שיהיה לך מה להתמגע עוד סוף סוף. לא עשיתם כלום כל ה... דרך אגב, דניאל ניסה שוב לנחות בטיניאן. והצליח? הוא הצליח? ירו עליו. ירו עליו וישרו עליו. זה היה ירוק. מה אמרתי? אמרתי לו לנטוש. אמרתי לו לנטוש. מה אמרתי לו עוד? דניאל אמרת. סליחה. אוהד זה אוסקר, נכון? זה החבר השלישי שלנו. טוב, אז טעות שלי. ניקוס, אוהד? אוהד זה הבחור השלישי שהיה איתנו בקבוצה? כן. מבדח. שומע. נחתתי, הנה. אין עוד מטוסים באוויר, נכון? לא, אין. מישהו צריך לנחות או משהו כזה? אני סוגר את המשימה. אוקיי, סוגר עכשיו את המשימה. בוא נראה סטטיסטיקות, נעצור. סטופ רקורדינג, נכון? אני שולח את הסטופ רקורדינג. תראה שזה משתנה בשרת עצמו מה. כן. אוקיי. אוקיי, הנה, קיבלתי את החיווי שהוא הפסיק לדבר עם הסטטיסטיקות. ואנחנו מעבירים משימה. ומיד שולח לכם טאק ויו. כולם כאן?
מי זה TeamSpeak user? ניל, אתה דיברת איתו? מי זה TeamSpeak user? עם TeamSpeak user, היית שם. אין לי מושג מי זה. אוקיי. טוב, כולם כאן, אז אחלה, חבר'ה, אחלה משימה. הייתם מטרות מאוד קשות. באמת, מה קרה באוויר? מי נותן דיווח? מה קרה? אנחנו היינו עסוקים בקרקע. כן, אז הנה, בואו, קודם כל לינק לסטטיסטיקות. רק רגע. סטנד ביי, אני כבר שולח לכם. ומיד שולח גם טאקוויו. מה זה אומר סטטיסטיקות?